שלום חברים, אז הווידאו הבא מוקדש לכל הבודדים שבעולם, אלה שאין להם משפחה, שאין להם ילדים, שאין להם חברים, שנטשו אותם, שעזבו אותם, ובראשם לבודד הראשי. מי הוא הבודד הראשי שמעולם לא הכיר את הוריו, מעולם לא הכיר את ילדיו, אף פעם לא הייתה לו משפחה, אין לו משפחה ולא תהיה לו משפחה? מי זה הבודד הראשי? הבודד הראשי הוא כמובן אלוהים. אלוהים, אין עוד מלבדו. אין לו אבא ואמא, אין לו ילדים, למרות שאנחנו בטוחים שאנחנו הילדים שלו. במימן של אלוהים, אין עוד מלבדו. ובמימן שלו, יש המון פרספקטיבות, אבל במימן של אלוהים, אין עוד מלבדו. ובכל מקרה, זה לא הנושא. כרגע אפשר להיכנס לאתר, לכתוב הבדידות של אלוהים, ולראות לגבי האם אלוהים בודד וכאלה, אבל כרגע הנושא הוא איך לא להרגיש רע מלהיות לבד, בלי משפחה, בלי חברים, בלי קרובים, בלי כלום. זה הנושא כרגע. אז התשובה היא כזאת, יש הרבה מאוד דרכים, הרבה מאוד סיפורים, הרבה מאוד עניינים, אז אני אסביר את הנושא כרגע. בסופו של דבר, בן אדם שהוא בא לאוויר העולם, הוא נולד לבד, זאת אומרת כשהוא נולד הוא לבד. הוא עוד לא יודע מה זה חברים, אנשים, סביבה, עוד אין לו את הדברים האלה. מה בן אדם כן יודע? הוא יודע שהוא רעב והוא רוצה לאכול, הוא יודע שהוא לא רוצה שיחב לו, הוא יודע שהוא רעב והוא רוצה לאכול. זה בן אדם כן יודע. עכשיו, עם הזמן בן אדם פתאום מתחיל לרצות חברים, לרצות משפחה, לרצות שיאהבו אותו, לרצות פה, לרצות שם. עכשיו, למה בן אדם רוצה את הדברים האלה? יש הרבה מאוד סיבות, אבל הסיבות המרכזיות, בסופו של דבר, אם בודקים אצל כל האנשים, רוב האנשים, כל אחד בודק לעומק, בסופו של דבר בן אדם רואה ומבין שהסיבה שמשפחה חשובה לו זה כי הוא רוצה להרגיש ביטחון, רוצה להרגיש את המשפחתיות, רוצה להרגיש שיש מישהו שאוהב אותו בלי תנאים, שיש מישהו שמקבל אותו כמו שהוא, שיש מישהו שיהיה שם לצידו, שיש מישהו שידאג לו, שיש מישהו שאהב אותו לא משנה מה. עכשיו גם אם אנשים מבינים שזה שקר במובן מסוים, כי זה לא באמת, המשפחה שלך לא באמת אוהבת אותך בלי תנאים, וזה לא באמת ללא הגבלה, והם לא באמת תמיד יכולים לעזור לך, והם לא באמת זה, אבל עדיין, כתחושה, זו תחושה טובה, שבן אדם מרגיש, יש שם מישהו לצידי, תמיד יש שם מישהו לצידי, לא משנה מה, יש מישהו שתמיד יאהב אותי, אנחנו תמיד נהיה קשורים בקשר דם, ומשפחה זה לפני הכל, וכל מיני סיפורים ועניינים. אז במהות, ועוד פעם אפשר להעריך על זה, לפרט על זה, אבל במהות, אנשים רוצים, מה בן אדם יש לו, מה בן אדם יכול לקבל ממשפחה נגיד? נגיד שמשפחה זה הדבר הכי, בן אדם בלי משפחה הוא הכי בודד לצורך העניין. מה בן אדם יכול לקבל ממשפחה שהוא לא יכול לקבל מחברים? אני אסביר שוב, בן אדם שאין לו משפחה, אפשר להגיד לו, תשיג חברים. אבל משפחה וחברים זה לא אותו דבר. נכון, זאת אומרת, חברים אפשר להשיג, אבל משפחה, אם אין בן אדם, אין לו משפחה, מתו, נידו אותו, רב איתם, מסתכסך איתם, לא יודע מה, מתו בשואה, אז הוא בודד. אין לו, אי אפשר להגיד לו, תכיר חברים שהם יהיו משפחה שלך, כי משפחה זה לא כמו חברים. לפחות בעולם שלנו, משפחה וחברים, זה לא נחשב לאותו דבר. ולכן, כרגע אני מסביר את זה על נושא של משפחה, אבל זה כל שכן שזה נכון לגבי סיפור של חברים. זאת אומרת, מי שלא יצטרך, מי שירגיש מושלם בלי משפחה, גם יכול להרגיש טוב בלי חברים. אז בכל מקרה, בן אדם צריך לנסות להבין מה הפונקציות שאני מחפש שימלא אצלי החברים, המשפחה. מה אני צריך את זה? למה אני צריך את זה? אז קודם כל לזהות, רע לי. למה רע לי? כי אין לי משפחה, אין לי חברים, נגיד. או יש לי חברים, אין לי משפחה, יש לי משפחה, אין לי חברים, זה לא משנה מה. אחר כך להיכנס יותר לעומק, למה אני צריך את זה, למה אני רוצה את זה, מה זה נותן לי, מה הפונקציות שזה ממלא לי. עכשיו, יש פה אנשים שיגידו, מה זאת אומרת, צריך את זה, רוצים את זה כי רוצים את זה, כי צריך את זה, וזהו, אין פה מה לדון. אבל בן אדם שמגדיל ראש מנסה להבין מה האמת, למה באמת אני רוצה את זה, מה זה נותן לי. ואז בן אדם מסתכל לתוכו והוא רואה שבסופו של דבר, הסיבה שבן אדם חייב, נגיד, משפחתיות, בסופו של דבר זה בגלל, בסופו של דבר, אם בן אדם ייכנס לעומק, זה בגלל שהוא מחפש משהו שיגן עליו, שישמור עליו, לדעת שיש שם מישהו לצידו, מישהו שיתמוך בו, מישהו שיאהב אותו, מישהו שיעזור לו, מישהו שאפשר להישען עליו, מה שזה לא יהיה. ולכן השאלה היא, מה בן אדם צריך לעשות כדי להיפטר מהרצון שלו למשפחתיות, נגיד? אני בכוונה לוקח עכשיו את הנושא של משפחתיות, שזה כביכול
בחברה שלנו יותר קל לאנשים להסתדר בלי חברים מאשר להסתדר בלי משפחה, כי משפחה זה כביכול נחשב לדבר הרבה יותר קשה להשגה, כי אם המשפחה שלך מתה בשואה אז אין אפשרות ליצור משפחה חדשה, וגם קשר של משפחה נחשב לקשר הרבה יותר חזק מקשר של חברים. אז לכן אני כרגע מדבר על משפחה, אבל זה נכון גם לגבי חברים. אז אני שואל, למה אני צריך משפחה? ואז אם בן אדם בודק את זה לעומק ושואל מה טוב שנתן לי המשפחה, למה אני רוצה משפחה, מה היה לי טוב עם מה למשפחה, נכנס לעומק, ובוא נחדד, לא רק שואל מה היה לי טוב עם מה למשפחה, אלא נגיד מה הדברים הטובים שמשפחה יכלה לתת לי, שמשפחתיות יכלה לתת לי, שחברים לא יכלו לתת לי. זאת אומרת, נגיד מישהו שאין לו משפחה, ונגיד לו, אז תכיר חברים. אבל יש דברים שמשפחה יכולה לתת לך, שחברים לא יכולים לתת לך, נכון? מה הדברים האלה הספציפית? מה הדברים שיש במשפחה? שאין בשום דבר אחר בעולם, מה הדברים האלה? ואז לדוגמה, נגיד יכולה לבוא תשובה, תראה, כי משפחה מספקת לי ביטחון, רשת הגנה, יש שם מישהו לשעת חירום עבורי, הילדים שלי תמיד יתמכו בי, ההורים שלי תמיד יתמכו במשפחה שלי תמיד יתמכו בי, יש איזה משהו של הגנה, הגנה, משפחתיות, הגנה, מוגן, משהו כזה. אהבה ללא תנאים, דאגה ללא תנאים, אכפתיות ללא תנאים, יש שם מישהו שאלה צדך, לא משנה מה יקרה. והשאלה היא איך משתחררים מהרצון, מהתלות הזאת, איך משתחררים מזה. אז להגיד למישהו, תקשיב, אין לך משפחה תכיר חברים, זה לא פותר את הבעיה, כי זה לא אותו דבר, חברים לא יספקו לך את אותה תחושת ביטחון שמספקת משפחה, זה אחד. שתיים, להגיד למישהו, תקשיב, אם משפחה לא מספקת לך את זה, אז תמצא את זה בדברים אחרים. אבל אין דברים אחרים. איזה דברים אחרים יכולים לספק לבן אדם תחושת ביטחון שהמשפחה נותנת לו? אין דברים אחרים. אז מכאן אנחנו עוברים לאופציה הבאה שאומרת, תראה, מה אתה מחפש? המשפחה שלך תגן עליך? אז תגן על עצמך. זאת אומרת, תלמד לשמור על עצמך. אתה תלמד לשמור על עצמך. תרוויח כסף, תעבוד, זה, ותשמור על עצמך. וזה כמובן גם כן לא עובד. למה זה לא עובד? כי בסופו של דבר בן אדם לא יכול לסמוך על עצמו, כי הוא אומר לעצמו, ומה יקרה אם אני לא אצליח, ומה יקרה פה, ומה יקרה שם. ולכן חברים, השיטה שאומרת, אני לא צריך משפחה, אני אסמוך על עצמי, גם היא לא עובדת בסופו של דבר. ולכן, הפתרון הנכון להיפטר מהתלות במשפחה, היא בכלל מכיוון אחר לחלוטין. הדרך להיפטר מהתלות במשפחה, היא לא דרך זה שאתה תמצא אלטרנטיבות, כגון חברים או דברים כאלה, זה לא יעבוד, כנראה שזה לא יעבוד, היא לא דרך זה שתסמוך על עצמך, כי אם אדם סומך על עצמו, אומר לעצמו, ומה יקרה אם אני חולה, ומה יקרה אם אני יזקן, ומה יקרה אם אני לא אוכל לדאוג לעצמי, ומה יקרה אם. הדרך הנכונה זה ללכת בהפוך על הפוך, להיפטר מהצורך, להיפטר מהצורך עצמו, זאת אומרת, משפחה היא פתרון לבעיה, עוד פעם משפחה, ופתרון לבעיה, זה כמו כיסא גלגלים. בן אדם נכה, הוא צריך כיסא גלגלים. עכשיו, אם לכולם יש כיסא גלגלים, ולך אין כיסא גלגלים, אתה תרגיש רע? לא. למה לא? תלוי. אם לכולם יש כיסא גלגלים, וגם אתה צריך כיסא גלגלים, אז אתה תרגיש רע. אבל אם לכולם יש כיסא גלגלים, ואתה לא צריך כיסא גלגלים, מה אכפת לך שיש לאחרים כיסא גלגלים? אתה לא צריך כיסא גלגלים. עכשיו, משפחה או חברים, או לא משנה מה שזה לא יהיה, או זוגיות, או אהבה, מה שזה לא יהיה, כל הדברים האלה הם פתרון לבעיה. מה הבעיה שמנסים לפתור? הדברים האלה מנסים לפתור את הבעיה שבן אדם מפחד מהחיים. עוד פעם, משפחה, או חברים, או זוגיות, או אהבה, או מה שזה לא יהיה, זה סוג של כיסא גלגלים, זה סוג של תרופה, סוג של פלסטר, סוג של תרופה. מה המחלה שזה מנסה לפתור? זה מנסה לפתור את מחלת הפחד להרגיש רע. בן אדם שמפחד להרגיש רע, הוא מפחד להרגיש רע, הוא מפחד להיות חולה, מפחד להזדקן, מפחד להיות חסר אונים, מפחד ממשהו, מפחד מהחיים האלה, אז הוא צריך משהו שיגן עליו. חברים, אהבה, זוגיות, יאהבו אותי, מה שזה לא יהיה. ולכן חברים, הדרך הנכונה זה במקום לחפש עוד תרופות אחרות, זה פשוט להיפטר מהמחלה. זאת אומרת, לא לפחד להרגיש רע. אני מסביר שוב. משפחה, חברים, אהבה, זוגיות, כי בסופו של דבר זה הכל מתנקז לאותם כיוונים. למרות שיש כל מיני ניואנסים, אבל אני מדבר עכשיו על ההיבט של משפחה, חברים, זוגיות, אהבה וכל אלה, מההיבט של להרגיש מוגן.
אז בן אדם צריך להבין את האמת, שאתה לא צריך בכלל להיות מוגן. עוד פעם, אני לא אומר תמצא תחליפים שיגנו עליך, אני לא אומר תגיד אני אגן על עצמי, אני אומר בן אדם יכול להגיד לעצמו, או להבין את הסיפור, למה אני בכלל צריך שיגנו עליי, מה יכול לקרות? מה יכול לקרות? שאני אהיה חולה? אז מה? אני ארגיש רע? אז מה? אני אמות? אז מה? אני אגסוס? אז מה? עכשיו תסתכלו טוב טוב, אני לא אכנס עכשיו לעומק לגבי מה יכול לעשות בן אדם כדי לא לפחד להזדקן, או לפחד להרגיש רע, לא לפחד להיות חסר עוד עם זה, נושא בפני עצמו. אני רק מנסה לתת את ההיבט, את ההבנה, שהדרך הנכונה ביותר להתמודד עם תחושת הבדידות, בסופו של דבר שבן אדם מרגיש בודד חסר הגנה, היא באמצעות זה שהוא הופך להיות כמו הבודד הראשי. מי היה הבודד הראשי? מה שאמרנו, אלוהים. אלוהים אין לו משפחה, אבל זה לא מטריד אותו, כי הוא אלוהים. למה? כי הכל כרצונו תמיד. אלוהים לא מפחד להרגיש רע, כי כל מה שהוא רוצה קורה, כל מה שקורה הוא רוצה, כל מה שהוא רוצה קורה, אין לו יכולת להרגיש רע. בגלל שהוא לא יכול להרגיש רע, הוא לא יכול להרגיש בדידות או מה שזה לא יהיה. ומה שזה אומר פרקטית, שבן אדם שבודד, מה שהוא צריך לעשות זה להבין את האמת. האמת היא שכל הסיפור של משפחה, משפחתיות, חברים, מה שזה לא יהיה, זה סוג של תרופה למחלה. המחלה היא הפחד להרגיש רע. ולכן חברים, מה שבן אדם צריך לעשות זה להבין את זה, וללמוד איך לא לפחד להרגיש רע, איך לא לפחד להיות חולה, איך לא לפחד מתחושות רעות, איך לא לפחד להיות חסר אונים, איך לא לפחד שיחטפו אותך, איך לא לפחד להיות במצוקה, איך לא לפחד מזה. אם בן אדם לא יפחד מזה, הוא ב-100% יראה שפתאום הרצון שלו לקבל תרופות מבחוץ של יאהבו אותי, יעריכו אותי, ירצו אותי וזה, הרצון הזה נעלם. כי אם אתה לא חולה, אתה לא צריך תרופה. אז גם אם לכולם יש כיסא גלגלים, שיהיה להם לבריאות. אתה בריא, אתה לא צריך תרופות. וכל מה שאמרתי זה לא סותר את זה, שבן אדם יכול גם לשחק משחק שהוא נכה, ולשבת בכיסא גלגלים אחרי שהוא בריא. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם שהוא בריא, הוא אומר לכולם יש כיסא גלגלים, בא לי גם בשביל המשחק. אבל הוא לא באמת צריך את זה, כי הוא בריא. שזאת אומרת, בן אדם יכול להרגיש טוב לבד, ועדיין לשחק את המשחק של החיים. עכשיו, איך בדיוק, ומה בדיוק בן אדם צריך לעשות כדי לא לפחד להרגיש רע, כדי שלא יהיה אכפת לו שהוא ירגיש רע, ואיך לעשות את זה בצורה נכונה, ואיך לא להתבלבל בכל הדברים האלה, זה אפשר להיכנס לאתר לראות מידע נוסף. אז בואו נסכם. לקחנו את הנושא של חברים, משפחה, זוגיות וכו'. התמקדתי בעיקר במשפחה כי זה נחשב לדבר הכי קשה. משפחתיות בעיקר מספקת לבן אדם תחושה של הגנה, הגנה שאי אפשר למצוא אותו בתחליפים אחרים. ומה שהסברתי זה שחברים, משפחה, ילדים, זוגיות, כל הברדק הזה, זה תרופות למחלות. שהמחלה המרכזית זה הפחד להרגיש רע. זה המחלה המרכזית. עכשיו, בן אדם אומר, למה אני רוצה את זה? כי יש את זה לאחרים. אבל אם אתה היית בריא, לא היה אכפת לך מה שלאחרים יש תרופות, ומה זה מעניין אותך? אתה בריא, אתה לא צריך תרופות. ולכן המחלה הראשית היא הפחד להרגיש רע, והתרופה הנכונה זה איך לא לפחד להרגיש רע. ואם בן אדם יגיד לעצמו, מעכשיו אני לא מפחד להרגיש רע, אז זה לא יעבוד לו. עוד פעם, אם בן אדם יגיד לעצמו, אוקיי, הבנתי מה אליעד אמר, ולכן מעכשיו אני אגיד שלא אכפת לי להרגיש רע, אני לא מפחד להרגיש רע, לא מעניין אותי אם אני ארגיש רע, זה כמובן לא יעבוד לו. למה זה לא יעבוד לו? כי זאת לא הדרך הנכונה להיפטר מהרצון להרגיש רע, וזה ייצור בעיות. צריך להיפטר מהרצון, מהפחד להרגיש רע בצורה נכונה, באמצעות שאלות, לא באמצעות אמירות. שזה נושא אחר, לא להיכנס אליו כרגע. בקיצור, מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לא לפחד להרגיש רע, משפחתיות, בדידות, להתמודד עם בדידות, אין לי משפחה, אין לי חברים, אין לי ילדים, אין לי זוגיות, אין לי כלום, ואיך לא לפחד להרגיש רע, ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.